קיבוצניקים בני 25 מקיבוץ דורות. הקיבוץ של השום. אני קופירייטר לעתיד. אני סטודנט להנדסה אזרחית בטכניון. אנחנו מכירים כבר מגיל 0. 0? אני מכיר אותך. גיל שנה. אנחנו מכירים כל כך הרבה זמן שאנחנו כבר יכולים להשלים אחד לשני. את המשפטים. ואנחנו חושבים באותו ראש, ככה שאנחנו אפילו מסוגלים לקרוא אחד לשני. את המחשבות. לדוגמה, על איזה מספר אני חושב עכשיו? 8. טוב. אירוע משותף של שנינו יחד. טוב, מה נבחר? הפעוטון של נעמי. בגנון? ישבנו יחד באותה כיתה. שותפים לחדר בשכונת נעורים? המסיבה היא של פורים בכיתה י'. בניית בגים? אחד מ1000 הטיולים בארץ. שבועיים ביוון? אבל למרות זאת, אנחנו לפעמים גם רבים. כמו כל זוג נשוי שמכיר שנים רבות. אבל כשזה קורה זה מה זה מצחיק. ואנחנו גם יודעים בדיוק איך לעצבן אחד את השני. תנסו אתם להחביא לדרור את המסרק לפני שהוא קם בבוקר. או עומר, הוא חייב לישון עם רדיו. תראו מה קורה כשמחברים לו את הרדיו לפני שהוא נרדם. אנחנו מתכוונים לקחת את כל הידע שרכשנו בפינת חי, ברפת, בשדות השום, בצבא, ולהשתמש בו כדי לנצח במרוץ. אנחנו באים לנצח במרוץ. אבל בראש טוב, עם הרבה צחוקים ושירים. בטוחים שתהיה חוויה מדהימה, נהנה מכל רגע במשחק. והכי חשוב מבחינתכם, אם אנחנו נשתתף, תהיו בטוחים שתשאירו את הישרדות וארץ נהדרת הרבה מאחור בטבלת הרייטינג. או כמו שאומר מורנו ורבנו מהחוג המוטורי, אנחנו כלים ונותנים בגז. נו, מה אתה אומר? איך היינו? אני הייתי טוב, אתה קצת פחות. מה? מה, לא?